אם הצדיקים, השם כל כך אוהב אותנו, אין לכם מושג איזה אהבה יש לו עלינו. אומר רבנו צריך לדעת, שרבנו אומר צריך לדעת, זה ידיעה ברורה. זו ידיעה אחרי שהוא חקר בעולמות העליונים. הרי ידוע שצדיקים עולים בעולמות העליונים. כן, הולכים לישיבה של רש"י, של הרמב״ם, של הערי הקדוש. רבנו הגיע למקומות העליונים ביותר, אומר, אני הגעתי עד הכתר העליון, ושם קיבלתי ידיעה. שהקדוש ברוך הוא, שהשם יתברך מתפאר אפילו עם הקל שבקלים שבישראל, ואפילו פושעי ישראל, כל זמן ששם ישראל נקרא עליו, יש בו התפארות. שמעתם רבותיי? יש בו התפארות פרטי שהשם יתברך מתפאר ממנו. השם אוהב אותנו, רבותיי, אסור לייאש את עצמנו מהשם יתברך. לא יודע איפה נפלת. אתה נמצא עכשיו באיזה גויה בלונדון או בארצות הברית, okay. תדע השם אוהב אותך, אל תשכח אותו. תעשה מה שאתה יכול, תניח תפילין. נכון שאתה נמצא בתוך הקליפות הכי עמוקות עכשיו, אבל שתדע, הקדוש ברוך הוא מתבונן בך, מסתכל בך, אוהב אותך, והצדיקים לא ירפו מאף יהודי, הצדיקים בשמיים לא ירפו מאף יהודי, ולא יידחמן נידח הם יעשו את הכל, גם הצדיקים שבשמיים, וגם עליו מדבב צדיקים שבעולם הזה. לא ישאירו פצועים בשטח, כל יהודי בסוף יחזור בתשובה. אם זה לטובה, אם זה לא לטובה, כולם יחזרו בתשובה. כולם יכירו בבורא, ישתבח הבורא לעד. לכן רבותי יקרים, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מפסיק את החביבות שלו מאיתנו. ומה שאתה יכול תעשה, גם כשאתה נמצא בקליפות הכי עמוקות. תשתדל לעשות כמה שאתה יכול. מה זה להניח תפילין לחמש דקות, רבותיי? איך אחד אמר לי, הרב, כשאני מניח תפילין, אני רוצה, איך אומרים, אני מעדיף שיתקרו אותי חמש פעמים עם סכין בתוך הגב, ואני לא יכול להניח תפילין. אתם יודעים למה? כי ברגע שהוא יניח את התפילין, הוא יקרב את משיח צדקנו. תראו מה, איזה דיבור זה, אני מוכן שיתקרו אותי בגב, היום בבוקר. רבותיי היקרים והצדיקים, אין לכם מושג כל מצווה שיהודי עושה, אפילו קצת, קצת. למעלה יש שמחה גדולה. למעלה יש שמחה גדולה, רבותיי. קצת, מה זה לשים איזה אה, עשר אגורות בקופת צדקה? מה זה, מה, מה, מה הבעיה? קצת להגיד איזה פסוק אחד בתהילים בבוקר שאתה כאן, גם כשקשה לך. רבותיי, השם אוהב אותנו, בוא נחזיר לו קצת אהבה.